מי יצירתי לי. והיום אני גם קצת איילה. היום אני מראה לכם איך לעשות איפור משלים לתחפושת שלי. זה איפור של איילה. הראיתי לכם כבר איך מכינים תחפושת ואיך מכינים את הקשת המהממת הזאת, ואם אתם רוצים גם אפשר לקנות גם את התחפושת וגם את הקשת באתר שלי. זהו, זאת הדרכה שבעיקרון מתאימה גם לילדים, גם לנוער, גם למבוגרים. תיקחו את זה לאיזה כיוון שאתם רוצים, והכל זה רק דברים שהיו לי בבית, ואני לא בן אדם שמתאפר כל כך, אז יש לי ממש דברים בסיסיים. אז כדאי לכם לנסות. בואו נתחיל. שני הדברים היחידים שקניתי זה עיפרון עיניים שחור ועיפרון עיניים לבן. הלכתי לסופרפארם וקניתי של אסנס, כי זה עולה 6 שקלים לאחד, אז כאילו זה עלה לי בסך הכל 12 שקל לשנות את הלוק היומיומי שלי לאיילה. אז אני הולכת לשים ביבי קרים. אני אשים לכם את כל הרשימה של הדברים שאני השתמשתי למטה, אבל אין לכם ביבי קרים ויש לכם איזשהו מייקאפ בסיס, תשימו אותו. אם יש לכם פודרה, תשימו פודרה, תשימו מה שאתם רגילות לשים ביום יום. מה שאנחנו בעצם צריכים לעשות זה טיפה להבהיר את הפנים. אז אני הולכת לשים... יכולים כבר לשים גם על השפתיים כדי לעשות אותם בהירות יותר. זה אפשר לעשות גם לילדים, אפילו עם קונסילר. קצת לצבוע את השפה התחתונה ואת השפה העליונה בצבע יותר בהיר. אוקיי. כדי להבהיר עוד קצת את הפנים שלי, אני הולכת להשתמש גם בפודרה. אוקיי. מספיק לשים משהו על השפתיים. זאת איזושהי פלטת צלליות שקניתי. אז אני לוקחת את הלבן ושמה באזור של הלחיים. אנחנו רוצים ליצור מין שני עיגולים, מין עיגול פנימי כזה לבן, ואז עיגול חיצוני כהה יותר. זה ככה ממש בגדול כדי שיהיה יותר ברור. ואני שמה כמה שיותר, לא צריך להיות ממש ממש לבן. זה משהו נורא עדין לשים על הפנים, גם לילדים צללית לשים על הפנים זה ממש לא בבדיל. ואתם רואות כמו שאני עושה עכשיו, גם במצח אני עושה איזה מין עיגול בהיר יותר. רואים? כאן יש לי קצת בהיר, פה בהיר, פה בהיר. חושבת שאני אעשה גם את האף שלי קצת יותר בהיר. נעבור לעיניים. עכשיו ניקח סומק. אם אין לכם סומק שהוא בגוון טיפה חום כזה, או אדמדם כהה כמו אדמה, לא נורא, שלי קצת ורדרד, אני כבר אראה לכם. אחד כזה. שתכף נגמר, ואחד כזה שהוא קצת דומה לו, אבל גם הוא קצת, הם לא ממש חומים. אז אני אתחיל לנסות איתם. שוב, תמיד תנסו קודם עם מה שיש לכם בבית, לא צריך להשתגע, זה רק איפור לפורים. אז אני אתחיל מאלה, ואחר כך אני אעבור מקסימום לאחת מהצלליות החומות שלי. אבל בואו נתחיל ממה שיש. אני לוקחת מברשת אחרת, פשוט נעשה מין עיגול חיצוני. שהוא כהה יותר, שהוא חומי כזה, בעיקר באזור של הלחיים, גם קצת למטה, פה, בסנטר, וגם בחלק העליון של המצח. עכשיו, כדי ממש ככה להגזים ולעשות אפקט אפילו עוד יותר גדול, אני כן אעזר והצבעים החומים שיש לי כאן. אני אתחיל רק מהחלק הממש חיצוני כי אין לי מושג. אולי הגזמתי. קצת מוגזם, אבל אני אוהבת את זה ואנחנו תכף נסדר את זה. פעם ראשונה שאני עושה את זה במצלמה, ונראה הרבה יותר גרוע ממה שזה באמת.
טוב. נתחיל בלעבור עוד פעם עם הלבן. אתם יודעים מה? אני שמחה שזה מסתבך לי, כי זה גם בטח מסתבך לכם. ואני רוצה שתראו שזה לא כזה נורא. שהכל יצא טוב בסוף. אז אני חוזרת קצת על המצח, כי במצח קרתה לי תקלה רצינית. וזה עובד! מגניב מאוד. אוקיי. אז אני חוזרת עוד פעם למברשת החומה. אני קצת מנקה אותה על היד, כי אני רוצה עוד פעם את הגוונים היותר עדינים, ולא את ההשתוללות שהייתה כאן. ואני רק אשים טיפה ככה בלחיים, שבהם אני הולכת עוד מעט לעשות את הנקודות. אוקיי, זה צד אחד. זה צד שני. אוקיי, שוב, אנחנו חיה בטבע, זה לא צריך להיות ממש סימטרי. אוקיי, אז אני אעבור קודם לעיניים, ואז אני אמשיך את הפנים. אני הולכת לשים פשוט אייליינר ומאסקרה. שמתי אייליינר, ועכשיו אני הולכת לשים מאסקרה. רואים? כבר מוסיף. נחמד. אוקיי. רגע האמת. עושים נקודות בצבע לבן. אני לוקחת את העיפרון. זאת נוריד. תראו איזה קל. אם טעיתם, זה לפחות נמחק בקלות. ככה, חמוד, לא סימטרי, אנחנו חיה ביער. אנחנו חיה ביער. אוקיי. רגע האמת מספר 2. ניקח את העיפרון השחור, ונצייר חצי עיגול מתחת לאף. אני מצטער שאתם תצטרכו להסתכל על האף שלי כל כך מקרוב, אבל אני בשביל זה אני עושה את זה בשבילכם. ולמלא אותו. אחרי שסיימנו למלא את הכל, נעביר קו דק אל כיוון השפתיים. עכשיו אנחנו הולכים לצבוע את השפה העליונה שלנו בשחור. אם אתם לא רוצות לעשות את זה לילדים, תעשו לא על השפה עצמה, אלא בדיוק מעל השפה, איזה חצי עיגול כזה, מין ירח כזה של שחור, לדעתי זה ייתן את אותו אפקט. להתייבש טיפה, אבל אני חושבת שזה מתייבש די מהר, ותראו זה לא... אוי לא! כן, לתת לזה להתייבש. ניסיון, היה ניסיון. אני שמחה שכל הדברים הלא טובים קורים עליי, כדי שאתם תראו שזה בסדר. פשוט לוקחים קצת קונסילר, שמים על השפה התחתונה, והכל תקין. אז... סיימתי! יצא הרבה יותר חמוד ממה שחשבתי. טוב, אז זהו, האיפור שלי מוכן. זה היה נורא נורא קל וזה כל כך יפה, אני לא יכולה להפסיק להסתכל על עצמי. אני הולכת לצאת ככה לרחוב שכולם יסתכלו עליי מוזר, כי עוד לא פורים, אתם יודעים. נהניתם מההדרכה. אני אשמח אם תספרו לי, אם תירשמו לערוץ שלי, אם תיכנסו לאתר שלי, ואם תעשו מלא תחפושות יפות ותשלחו לי, זה ישמח אותי מאוד. אז שיהיה לכם חג שמח ונתראה בהדרכה הבאה. ביי!